כאילו אני אוהבת אני כאילו כן רוצה שזה יהיה כזה קצת מאוד מסודר ונקי, אבל ווילד כזה. את מפחדת לעשות גבות כי פעם עברת איזושהי טראומה. היי, אני דניאל ואני מעצבת גבות מתל אביב. בואי תתלווי אליי לתהליך ייעוץ לפני עיצוב גבות ותראי שאין ממה לפחד ושכל מריטה נעשית בהסכמה. גם הגבה הזאת קצת יותר, כאילו, מתחילה קצת יותר נמוך מזאת. כן. אז אני מנסה לעשות אותם כמה שיותר אחיות. עכשיו אני יכולה להשאיר לך את אלה ולנקות ממש רק את הקטנים האלה. ואם את רוצה, זה יפתח לך כאילו קצת את הפנים, את מבינה? אוקיי. עכשיו, את לא חייבת להסכים, אנחנו, זה שיחה, בסדר? עכשיו, את רואה, פה לא עשיתי קו, כי כמובן שאנחנו ננקה פה, אבל אני לא רוצה יותר מדי. זאת אומרת, אני רוצה כן לתת לזה מראה שהוא כזה, יותר ישר מתוח כזה, אבל לשמור על העובי, כמו שביקשת. מושלם. כאילו אני אוהבת אני כאילו כן רוצה שזה יהיה כזה קצת מאוד מסודר ונקי, אבל ווילד כזה. כאילו זאת הכוונה. בדיוק. ואנחנו נוכל את החלקים האלה לעשות בסוף כזה, לקראת הסוף יותר, ואז אני אוכל לראות אם אני אשאיר את אלה, אין בעיה, בסדר. יס. אבל חוץ מזה, הצורה נראית לך טוב? כן, כאילו, כל זה אנחנו... בעצם מה שבתוך הלבן, זה מה שנשאר. מושלם. כל מה שמחוץ ללבן, לא יהיה איתנו, וגם זה יהיה הצורה של הצבע. נגיד, תסתכלי, את רואה שפה, נגיד, אני רוצה קצת לצבוע לך. מושלם. וזה כאילו... ואז זה ייתן יותר עובי גם? בדיוק, והם יותר יראו לך שוות. מושלם. בסדר? מושלם. יופי. יס.